תגידי לו, אל תחפשי את הסוף. הענן בוכה אל הים סוחה, יש אונייה על החוף, אונייה קטנה וארץ ישנה לנו שם. סגורים כמו נשיקה. מנטורים, מה שכנראה מבטיח את המשך הדרך שלך בנבחרת של שרית. וואו. הלכו החרדות, טל? אני הרגשתי עכשיו הכי חשופה שהייתי. כל העונה. ממש הרגשתי אותי מסתכלת לעיניים שלהם ושרה. אתה מסכים אותי? ממש. אני מסכים. לטל הבעיה בעונה בכלל עם זהות. הגיע לכאן עם זהות כלשהי, וזה איפשהו הלך לאיבוד. זה טיפה הזכיר את גדעון לוי, שהוא גם פרשן לערבים ישראלים, הסכסוך, וגם הוא עושה עם קוטי על האח הגדול, על הבית של האח הגדול, והוא הגיע לעניין של זהות, שברחוב הולך עם טישרט, שכאן היה כתוב דל הכיבוש, מאחורה כתוב לו איפה תהוניה, הייתה בעד זהות. טל הייתה בעת זהות מאוד שהזכירה אותו גדעון לוי, אבל היום היא עשתה תיקון גדול, זה לא יאמן איפה היא הייתה, לא יאמן איפה היא היום. נכון, נכון. וכל הכבוד דווקא, חוץ מלטל המקסימה, גם לשרית, שגם העיבוד זה כמו חליפה מושלמת על טל, סוף סוף יש פה זמרת, יש פה גם זהות שהיא נורא חשובה, ולפי דעתי שרית הצילה אותך, לא פחות. הופה! תודה. תרגונים, שריתי! איזה כיף, תודה, באמת. בבקשה. תודה רבה. בבקשה. תודה לכם בכלל שלחצתם, זה כאילו באמת כיף גדול. כיף גדול. מה שבאמת כיף לי לעבוד עם טל, זה שאני יכולה לעשות איתה כמעט הכל. באמת, כל סגנון, כל שיר, היא תמיד מביאה את עצמה לשיר, והיום זה היה הכי מורגש, ופשוט היית אסופה, היית מעולה, מעולה, באמת. איזה כיף. תודה. אני רוצה להגיד עוד משהו חשוב. מה שאני באמת הכי אוהב ב-The Voice זה שיש את המתמודדות האלה שלוקח לך זמן להתאהב בהם. זה לא אלה שאתה מתאהב בהם, אתה יודע, במבט ראשון ולאט לאט זה הולך ודועך. אצל פורה זה הלך הפוך. זה הלך כזה כל פעם יותר, יותר, יותר התאהבנו עד שזה, באמת, זה התפוצץ היום. אני מרגיש שאנחנו באמת כולנו אוהבים אותך, ו-Welcome. Welcome to the voice. מרגש אותי.
לא יודע על מה נתערב לפעם הבאה, כי בינתיים המקום שלך מובטח. אז אנחנו נתראה בשלב האחרות. תודה רבה לטל פלורה לוי. שלום לכם, גולשי דה וויס ביוטיוב. אם אתם רוצים לצפות בקטעי וידאו נוספים, לחצו כאן וירשמו לערוץ שלנו. Wow.